אוקיי. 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 היום אנחנו מתחילים פגישה מספר 241. היום זה 3 באפריל 2023, יום שני, ואנחנו נתחיל היום, או יותר נכון נמשיך היום, בקריאת הסיפור של חנה בלנקשטיין, שבו התחלנו בזמן האחרון. יש לכם על המסך הטקסט. האם מישהו עשה סימן איפה שהגענו? נין. רגע, אני אסתכל. לא, על המסך אין לנו את הטקסט הזה. יש. כן, אבל זה טקסט שאני לא מכיר. יכול להיות שלא היית... אתה קראת, שלמה. מה? We didn't, I don't think we translated it really. Because I have words that I didn't know. Ich habe geschrieben, Wörter, was... kennt nicht. Ja. In welchem Paragraph, Nechama? In zweiten Paragraph? Like Ulaner, Kirasiren. Ulaner, כן. לא, רגע אחד, ורה. Ich weiß, als Vera weiß, מן הסתם, was Ulaner seinen, was faram Sort Soldaten, ist אפשר Vera kann uns das erklären. ורה? כן, זה סוג של לחמים. סוג של מה? היו על הסוסים, משהו כזה, ולכל חיל היה בגד מסוים, וזה... לכל חיל. חיל. היה אוניפורם מסוים. כן. והאולנר, מה הם, אם את יודעת? אני יודעת, אז תספרי גם לנו. היו נדמה לי שעל הסוסים, כן. וטוב, לכל חיל שם היה בגד מסוים לאולנים היו כובעים עם כזה, אני לא יודעת. כן, בסדר, מה שחשוב שזה סוג של חיל, של אנשי צבא, של שומרים, אם אני לא טועה, נכון? כן. כן. איזה עוד מילה יש לך, נחמה שם שלו? קירסירן. כן, לקירסירן, רגע. אולי תקראי נחמה את המשפט, כדי שלא יהיה... Ich gedenk nicht. Ihr habt nicht verschrieben auf den Text? Nein, auf ein Papier. Okay. רגע, שם היה... לא. למעלה. תחזרי, כן. איך זה? טוב, בואו נתחיל בצורה מסודרת. לויס, נדמה לי. אפשר kennen wir noch einmal lernen ein bisschen Gich, dem ersten oder die ersten und den zweiten Paragraph. לא מרונים von zweiten Paragraph. נחמה, בבקשה. From the zweiten Paragraph. Yeah? Okay. לא sagen welche Schure, כדי ידענו זו gefinnen. Okay, it's the third paragraph from the bottom. I mean, the third line.
The first line מלמטה? No, it's the third line from the bottom of page 37. Here, I have it at the top of the screen. 37, שורה 3 מלמטה. תתחיל. Okay. Der langer... סליחה, נחמה, דווקא משפט לפני זה, אנחנו לא הספקנו לתרגם. המשפט הארוך הזה. Blois Ulaner. Okay. Okay. So... תתחילי משם. Okay. Blois Ulaner in schwarze Kirasieren und Kavalleren in Gold und Silber ausgenähte Begodim haben von sehr seidene Schichelach getrunken Burgunder. כן. Auf Teut, gejuckt, Pferd und bis Blut gepeinigt Knecht. אוקיי, עד שם. אוקיי. תקראי 3-4 מילים ותנסי נחמה לתרגם ונעזור לך. כן. אוקיי, בלויז אולנר in schwarze Kirasieren. האם ורה יודעת מה זה קירסירן? כן, זה היו כמו אדרים. מה זה אדרים? אדרים? אין מילה כזאת בעברית, שלמה. אדרים, מה הכוונה? אדרת. לא. מה שמצאתי. רגע. יש אצל ביאליק ושכבו אדירים בין מחריד, אבל לא לזה התכוונת. לא. פה ורה מדברת על בגד, אני חושב. לא, זה כמו אדירים שרכבים על הסוסים, והם... מה זה המילה אדירים? אני לא מבין מילה כזאת. אבירים, היא מתכוונת לאבירים, נייטש. כתוב ביידיש, אולנר נחמה אין שוורצה אדירים? לא. In schwarze Kirasieren. שוורצה קירסירני, אז זה לא אבירים ולא אדירים, אלא זה בגד. זאת אומרת, חיילים כנראה רכובים על סוסים, לבושים באיזה בגד שחור. אבל מה זה אולנר? מרופטים? אולנר הסברנו לפני רגע, זה סוג של חיילים. כן? עם שוורצה קירסירן, בבגדים, אנחנו לא יודעים בדיוק איך נראים הבגדים האלה, שחורים, לבושים שחורים. תמשיכי נחמה. So Ulianer are Soldaten? נכון. Okay, und Kirasieren בגד שחור, כנראה בגד עליון. כן. אוקיי. זה כמו אפוד מגן כאלה? אפוד מגן זה בסדר, זה יכול להיות. העיקר שהם לבושים בשחור. תמשיכי נחמה. זה זין רוסישה ורטר? רוסישה ורטר. אני לא בטוחה שזה רוסישה, אולי זה צרפתי. אלה בגדים לא של יהודים, אלא של חיילים אירופאים. איזה בדיוק אנחנו לא יכולים כרגע לדייק. תמשיכי נחמה. לא, יש בוויקיפדיה. חבל שזה יעכב אותנו, כי אנחנו לא עוסקים במודה של חיילים. אנחנו רוצים להמשיך. נחמה. Und Kavalleren in Gold und Silber ausgenähte Begodim. תרגום. קודם כל רגע, לפני שאת מתרגמת, מה שחנה בלנקשטיין מתארת עכשיו, זה מה שהמטיילים רואים במקומות שהם מגיעים בטיול. אז הם רואים אולנר, לבושים בשחור,
והם רואים קבלירן, כן, זאת אומרת, גברים, שמה? No, das ist in der Vergangenheit. Sie beschreibt. נכון. Yeah, הכתב okay. תתרגמי, ווס בשרייבצי, כן. Okay, Cavalieren are, I know, I don't know really. גברים שמלווים גבירות, הלאה. הם במקום נופש. אז רואים כל מיני אנשים שיושבים להם, ומה הם אומרים? הם שותים משהו. תתרגמי הלאה, אז נדע. אוקיי, haben von sehr seidene Schichlach. לא, קודם. הקבלירן, הגברים המלווים גבירות. No, you have to tell in Yiddish or English, because I don't know what you're saying in Hebrew now. כן. Sorry. Kavalieren, was gehen zusammen mit ihre Freuen, wie seine sie angetan, steht geschrieben, darf man übersetzen, כן. Okay, so, and how do you translate Kavalieren of English? לא, ביידיש, קבליר. ביידיש אנחנו אומרים קבליר. Okay, and Kavalieren in gold and silver, Oisgenete. Oisgenete, מה עוד מילה? בגודים. אוקיי, אז קודם ראינו האולנר הם לבושים בשחורים. הקבלירן, הגברים שמלווים גבירות, כן, הגברים, die Männer, was gehen zusammen mit Freuen, sie seien angetan in ausgenähte, עוד פעם ביידיש? בגודים. יש, כן. haben von sehr seidene Schichlach. לא, לא, אז צריך לתרגם. מה זה האויזגנייטה בגודים? ויש עוד איזה מילה שם ביידיש שלא אמרת. עם גולד וזילבר, אויזגנייטה בגודים. בזהב וכסף, בגדים תפורים ביד. אבל תגיד קודם ביידיש, מה כתוב ביידיש? אויזגנייטה בגודים זה לא כל מה שכתוב, קודם אמרנו עוד כמה מילים. In gold und silber ausgenähte Begodim. ausgenähte Begodim in gold und silber. הקבלירים האלה, die Männer, seinen angetan in ausgenähte Begodim, ausgenähte, was ist? Nechama. Like when you, it's, didn't the women do that? They used to take a needle and a color and they used to pin, I don't know what it's called in English. Okay, ich verstehe, nähen זה לתפור, בגדים תפורים. To sew? Nähen is to sew, yeah? To sew. בגדים תפורים, ausgenähte בגודים, ich verstehe, das seinen Begodim, was Schneider hat gemacht, Leut der Moss, Begodim שנעשו על פי המידה. Das sind nicht kein Begodim, was man kauft in a Geschäft, nur man geht zum Schneider und der Schneider nimmt darauf Moss, כן, החייט לוקח מידה, ולפי המידה, לא ידרמוס, נייטר אויס דבגת, לפי המודה. נשתה קונפקציה, חלילה. קונפקציה, בדיוק, זה הנדסוין, קונפקציה. ולוי נייטר אויס די בגודים, אין גולד וזילבר. זה עשוי, es wird gemacht, mit Gold und Silber.
אלה הבגדים הכי יקרים, do seinen reiche Begodim, was benutzt, benäht sie mit Gold und Silber. Wir befinden sich in der Zwiebel von Metailim, von spazierendicke, heuche Menschen von der heucher sozialer Klasse, Ulaner und Männer mit Freuen und Männer, was seinen Ongeton in Begodim, was seinen gemacht geworden, Leut der Mode und Leut der Mos, und לפי מידה. בסדר? Yeah, Daniel is da. שלום דניאל. שלום. אנחנו קוראים עכשיו את חנה בלנקשטיין, תסתכל על המסך. הלאה, נחם. Haben von sehr seidene Schichelach getrunken Burgunder. Burgunder. איך את מבינה את המשפט הזה? They drank. They what? Getrunken. They drank. They drank. I don't know, Burgundy. Is that some kind of like a wine? It's a kind of wine, אבל איך aber wie haben sie getrunken von from their Seidene, is that silk? Silk, can. Silk from their silken shoes. But these are not the shoes they wear, but it seems, maybe Vera knows, that in a place where you sit in a bar, instead of drinking from a glass, you drink from a glass in the form of a shoe made of silk. Vera, יש דבר כזה? אולי היה, זה לא בזמן הסובייטים. בטח שלא. זה דבר אלגנטי. כן, כן, זה היה. בבית קפה, אתה לא שותה מכוס, אלא כנראה מכאילו כוס בצורת נעל. נעל קטנה. נכון? שיחלך. שיחלך. After in Italia oder Frankreich haben sie getan? Ja, aber da befinden sie sich in Wilna, in die aristokratische Erde in Wilna. נחמה, תמשיך. Auf Teut gejogt Pferd und bis מה הם עשו האריסטוקרטים האלה? auf Teut gejogt Pferd, או במבנה יותר פרוזאי, gejogt Pferd auf Teut. איך היית מתרגמת? You know, gejogt Pferd, I know, is to chase horses, yeah? They chase horses auf Teut until the moment the horses died. It's a kind of race. This is the aristocratic sport of those people. They chase horses, maybe in a kind of competition, until some of them died. גיוקט זה לא יום זה to chase, לרוץ אחרי או להריץ. גיוקט זה באמת להריץ, לדרבן. נכון, וזה כנראה כמו שלנו יש בהיפודרום, יש לנו a race of horses, פה מתארת בלנקשטיין את הפסטיים של האריסטוקרטיה הזאת שם בווילנה. עוד משפט, נחמה. Und bis Blut gepeinigt Knecht. Und bis Blut
גפייניק נכט. מה עוד עשתה האריסטוקרטיה הזאת כדי zu sich amüsieren? Dies Blut gepeinigt Knecht. They tortured Knecht or slaves? Right. Until they were bloodied, I guess. Right. שלמה, המשפט הבא. לא הבנתי, מה זה ביזבלוט קיפייניק? פייניקן זה לענות בעין. פייניקן קנכט, לענות עבדים, ביזבלוט, עד שאת נשמתם. For was sie schreibt nicht bis Teut, gejogt Pferd, sie nutzen Afteut for the Pferd. Afteut זוהי הצורה, איך שאומרים ביידיש. כן? nicht bis Teut? אפשר גם להגיד ביסטויט, אבל ביידיש ובכל שפה אחרת, יש כל מיני מטבעות לשון. Many forms of saying the same thing. אפשר להגיד ביסטויט ואפשר להגיד אפטויט. אפטויט זה יותר מקצועי. Was מקצועי? טרמינוס טכניקוס. ביידיש אומרים אירוטים גשלוגן אפטויט, until he died. ולא אומרים אבל פחות, לא אומרים ביסטויט. כי ביידיש, עד שמישהו מת, אפטויט. אוקיי, אדם. אוקיי. שלמה, המשפט הבא. כדי צודר קינות, לא הבנתי, כדי דר קינות, אין דבר כזה דר קינות. מינות. כדי צודר מינות. צודר מינות. הדפוס שלי כאן לא טוב, המם ירד כמו כף. כדי צודר מינות. דר לנגן, דר איידלר, גבלייפטר, צטלה, אויף, schmecke Roge Papier mit verzischen Harb. נחמה, תקראי עוד פעם את המשפט, יש 3 מילים שצריך להקריא יותר נכון. Okay, das ist nicht der besondere Mischpat, das ist dasselbe. בהמשך, נכון. Okay. Kdei zu der Minut, der langen, der edeler, geliebter, Zettel auf schmeckendicke Rose Papier mit einem pritzischen, Poritz? לא, כדי zu der langen, Zettel, תקראי הלאה, כן? Mieten, ich weiß nicht wie, I don't know how to say this איזה אותיות? Pei, Reish, Yud, Sadi, Yud, Shin, Nun, Sofit. פריצישן של פריץ. אוקיי. הפורץ. פריצישן, כן? פריצישן הרב. Herb is Deutschmerisch, ja? Herb. Yeah, herb, der פריצישר הרב, ההרב זהו הסמל של הנסיך, זהו ציור על הצטלה שמסמן כמו נייר מכתבים שיש לו סמל ממי זה בא. זה הלוגו. הלוגו. הפריצישר, ההרב, הרב זה ציפור. מי יכול להסתכל איך אנחנו מתרגמים הרב לעברית? יש למישהו? ויינרייך? My guess it wasn't in Weinreich because I didn't write it down, but I'm going to see. I'm going to look now. Herb.
Oh, herb is a coat of arms or crest. בדיוק. Okay. אוקיי. עכשיו מתרגמים. שלמה, תנסה 3 מילים מהמשפט שקראת. כדי, זה המשך של משפט, כדי zu der Minut der Langen der Eideler Geliebter עד פה. כדי zu der Minut der Langen der Eideler Geliebter Zettel. אותם אריסטוקרטים שיושבים להם בבית הקפה, כן, והם שותים בורגונדר, הם עושים עוד כמה דברים. כדי zu der Minut, זה יהיה קשה לתרגם, אבל אולי שלמה יודע. אבל האמת היא שכדי zu der Minut זה יבוא אחר כך. כדי zu der Langen der Eideler Geliebter. כן? הם יושבים ושותים, והם עושים עוד דבר. der Langen der Eideler Geliebter. להגיש לאהובה העדינה, Eidele Geliebte. der Langen זה להגיש? להגיש, כן. der Langen der Eidele Geliebte, להגיש לאהובה העדינה, zu der Minut. zu der Minut זה ביטוי אידיומטי, מיד, במהירות. gleichzeitig? gleichzeitig, יפה. באותו זמן, סליחה? פתק. כן, דרה. אפשר להגיד למען הדקה שהם מגישים את הפתק לגברת עם הרב. איך אמרת המילים הראשונות בעברית? למען דקה. מה זה למען? מען, איך זה? לא שמעתי. מם עין נון. למען הדקה? כן. לא. לא? אני חושב שלא. zu der Minut זאת אומרת מיד, במהירות, תוך כדי שהם שותים את הבורגונדר. הם עושים כמה דברים בבת אחת. כן? לדעתי זה לא ככה. הם עשו את זה דווקא בשביל הדקה שהם ייתנו את הפתק הזה. כן, את אומרת שאת היית מתרגמת למען. אני לא חושב, אבל יכול להיות שאני טועה. אבל zu der Minut, כן, עד כמה שאני מבין את האידיום הזה, זה לא למען, זה עצו זה למען במשפט אחר, לא בקונטקסט כאן. zu der Minut, עד כמה שאני מבין, זה מיד, במהירות. כדי שפה במקום הם יעניקו לגברת, לאהובה העדינה שלהם, פתק, או שמקדי כרוז פפיר. לא, זה ההמשך, אנחנו נגיע לזה. אנחנו עכשיו דנים, רוצים לסגור את הדיון zu der Minut. כן? לדעתי? לי זה נראה שהמשמעות של zu der Minut לפי ההקשר, זה שבו במקום. אז זה מה שגם אני אומר, ורה אומרת, בעברית למען הדקה, אין דבר כזה בעברית. לא, לדעתי הם עשו את זה, כל התחרות ועם הסוסים והכל זה, הם עשו דווקא למען הדקה, להראות
הנשים שלהם, עד כמה הם גיבורים. ככה כן, נדמה לי. כן, אבל הם באו בבגדים מפוארים, וגם תחרות עשו. הכל נכון ורה, אבל הביטוי האידיומטי צודר מינות, לדעתי אי אפשר לתרגם צו במובן למען, אלא צודר מינות בו בזמן, או כמו ששלמה אומר, כן? תוך כדי, כן? טוב, ורה מתמצאת יותר על המקום אפשר להגיד. נימוסים הרוסים. רגע, מה דניאל אומר? אני אומר שוורה מתמצאת יותר ממני. כמה דניאלים יש לנו? דניאל, מה אתה אומר? סודר מינות זה פה אומרים בעברית על המקום. אז זה מה שאנחנו אומרים, ווורה אומרת לא. מה? ורה מתרגמת אחרת. שלמה, מה אמרת אתה? אני אומר שוורה מתמצאת יותר ממני בנימוסים סלאביים, אז אני נותן לה את הכבוד. לא, אתה לא יכול על סמך זה לתת לה את הכבוד, כי כאן מדובר באידיום ביידיש, והשאלה היא, לא. בטקסטים אחרים, אם כתוב צודר מינות, אי אפשר לתרגם לדעתי למען הדקה. אבל לא, האמת היא, רגע, אבל האמת היא, כן, שלמען הדקה, שזה לדעתי תרגום בלתי אפשרי, ובו במקום זה אותה משמעות. אז אין טעם שנתווכח אם לתרגם למען או בו במקום. זה בעצם אותו דבר, לא ורה. יכול להיות. כן. I don't understand. Is it gleichzeitig or at that moment or at that very moment? That's the same thing. Gleichzeitig is at that very moment. Okay, and I want to ask Danielle about those words. Yes. Just a minute. I'm looking. Ulaner, is that a French word, Daniel? Ulaner and kirasiren? I mean, I'm pronouncing it like Yiddish, but are those French words? Ulaner? איזה מילה מדברת לבד? Ulaner. Is that a word for soldiers? Ulaner? אולנר? אני לא חושב שזה בא מצרפתית. לא. Okay, what about kirasiren? עוד פחות. Kirasiren. Okay. אין בצרפתית לדעתי שם כזה של בגד. Okay, because I have cuirassier, איפה יש? No, I found it maybe online in French. cuirassiers. ואיך הם מתרגמים את זה? It's a breastplate, armor, worn אז זה by... בסדר. אז יש בצרפתית איפה שאת מצאת, ודניאל יודע ודאי צרפתית מצוין, אבל אף אחד מאיתנו לא יודע את השפה שהוא יודע 100%. תמיד יש מילים שאנחנו לא מכירים. אם מצאת את זה באינטרנט, בשפה הצרפתית, אז זה קיים. Cuirassier. I don't know if I'm saying it right. נחמה, גם בספרדית אומרים קורסה. קורסה, אוקיי. זה מילה אירופאית. אוקיי. מה המשמעות של המילה? איך היית מתרגם, פרופסור, בעברית את המילה הזו? כבר אמרתם, כן? זה בגד מגן. כן, זה שכפץ. חיתולים. בעברית שכפץ. חיתולים לתינוקות. לא.
ארמור, זה מה שאומרים באנגלית ארמור. זאת אומרת, בגד שמגן בפני... בפני חיצים. בפני מה? חיצים. בפני חיצים, בדיוק. טוב, שלמה, המשפט הבא. Der eidelige Bleiter Zetterle, auf schmeckedicke rosa Papier mit britischen Herb. בריטischen Herb. בריטischen Herb. הפתק היה auf schmeckedicke rosa Papier, עם נייר ורוד ריחני. כן. mit britischen Herb, עם לוגו של ציפור. לא, בריטישה של נסיך. הפוריץ, כן, של אחד שיש לו... לוגו של פריץ. בדיוק. המשפט הבא, שלמה. זה קטע חדש. Der langer schmoller Tisch ist gewesen gedeckt auf a grüner Lonke, השולחן הארוך והצר היה מכוסה במפה ירוקה, לנקי, לא כתוב מפה ירוקה. גרינר. gewesen gedeckt auf a grüner Lonke. גרינר זה ירוק, לא? ומה זה לונקה? מפה? לא, ראינו גדק. בסיפור זיידה סוני נקלח, לונקה זה גבעה. אז אם ככה אני לא מבין מה אומר. השולחן הארוך והצר היה מכוסה במפה, והוא עמד על גבי גבעה ירוקה. בסדר? ארום גרינגלט מתעלתה מוחיתה יודלס ונהויכה הונדר טוריקה. הונדרט מה? טוריקה. הונדרט יוריקה? טוריקה. הונדרט יוריקה. הונדרט יוריקה, הלאה. דמבוס. דמבס, אין זה ביידיש. הונדרט יוריקה דמבס, עד פה. לפני שאתה מנסה לתרגם, אני will ich anweisen, als Hannah Blankstein beschreibt da an Ort, wo Menschen spazieren, an Ort, wo die hohe Elite geht spazieren und sie beschreibt, wie soll die Natur herum sieht aus. כיצד נראה הטבע מסביב. עכשיו תנסה 2-3 מילים. danke. Herumgelegt mit alte herumgeringelt. herumgeringelt, herum זה מוקף. גרינגלט. לא, herumgeringelt זה מוקף. הrum זה מסביב, רינג זה טבעת, מדברים פה על השולחן, על הגבעה המוקפת, herumgeringelt, הגבעה הירוקה מוקפת, herumgeringelt, כן? מתעלתה בחנטש. לא,
מתעלתם מה? בוכנתש. לא בוכנתש. No, it's a mem. Mochenate. Moch. כן. כתוב מוכנתה או מוכבתה? מוכנתה. Es ist a nun. Es ist a nun. אוקיי. אז מוקף, אבל אחרי מוכנתה, מה המילה הבאה? יודלס ונהויכה. אז אותה גבעה ירוקה מוקפת עם ביודלס. יודלס ביידיש מדברים בסוג של עצים. מה אומר לנו ארכבי או ויינרייך על יודלה? In English it's fir, F-I-R. מה זה? It's I don't know, it's on a tree, it's on a twig. אז מוקף בעצים, כנראה עצים נמוכים, מוכנתה, שמכוסים במוס, מכוסים באזוב. מוך זה אזוב. Oh, fir, F-I-R in English, evergreen, cone-bearing tree. Evergreen, cone-bearing tree. Okay. אוקיי, סוג של עץ, נדמה לי שהם נמוכים. הלאה, שלמה. ונהויכה, הונדר תיאריקה. רגע, ורה שואלת משהו, כן? לא, אני רוצה להגיד שזה עצים ששמים, נוצרים לראש השנה שלהם, קריסמס. Christmas. קריסמס. זה אשוחים. כן, עצי אשוח. הלאה, תמשיך שלמה. רק רגע, מה זה דמבס? לא דמבס, יש לך עין שם. דמבס. דמבס זה מה שבאנגלית אנחנו קוראים אוק. אלון. Observe Zweigen haben sich gewinnt איזה מילה זאת, גוויגט. לא, זה מילה ארוכה, גוויקט ורקס. Beverkes. Haben sich gewickt Weverkes. אופירת צוויגן על הענפים של אותו עץ, haben sich gewickt, התנדנדו Weverkes. הוורקה זה מה שאנחנו מוצאים בניו יורק, בים. בטורונטו. Squirrels. איך אומרים squirrels בעברית? סנאים. הלאה. כן. Werkes mit Reut, goldene Ecken und Schehot. אז התנדנדו שנאים mit Reut goldene Ecken. עם פינות. מה זה אקן? אקן זה פינות. עם זנבות. זה גם זנב וגם פינה, כאן זה זנב. אז סנאים עם זנבות מוזהבים, und Schehot sich gedacht, als Ot beweist sich von hinter Abäum. הלאה. Abäum, wo zwei Menschen seien nicht in Stand herumzu
nehmen a Satir auf Zinfis und guckt euch a Walmoid, welche groß sich ihm. זה סוף הקטע, כן. טוב, נחמה, תנסי לקרוא פעם שנייה. אוקיי. Der langer, schmaler Tisch ist gewinn gedeckt, name? בסדר, תקראי, כן. Okay, der langer, schmaler Tisch ist gewinn gedeckt auf a grüner Lonke. זה כבר תרגמנו, הלאה. Okay, herumgeringelt mit alte Mochenate, Jodles und heuche 100-jährige Dembes. Auf seine Zweigen haben sich gewiegt Weberkes mit rot-goldene Ecken. Und es hat sich gedacht, als Ort beweist sich von hinter a Bäum, was zwei Menschen seien nicht imstand, herumzunehmen, a Satir auf Ziegenfies und guckt euch a Waldmoid, welche glust sich ihm. Tough, wow. So now חנה בלנקשטיין היא סופרת מתוחכמת מאוד, והמשפט שאת קראת כאן, כן, שעוד לא תרגמנו, הוא ארוך ומפותל. תנסי נחמה, אסדך זיכויס, משם. It appears. It appears. It appears. As Ot beweist sich von hinter a Bäum, that here or there, as Ot, in a moment, beweist sich von hinter a Bäum, appears from behind a tree. It will appear. It will appear. Behind the tree. עכשיו, אחרי from behind the tree, יש מה שאנחנו קוראים בעברית מאמר מוסגר. משפט עם פרנתסיס. כן? שזה אפשר היה להוציא מפה ולשים אותו בסוף. מהו לפי דעתך נחמה המשפט בפרנתסיס? I don't know what you just said in Hebrew. Sorry, I didn't understand. A phrase from this moment, what is written there is like a phrase in parentheses, something you can dispense or take out and put it at the end and not in the middle of the sentence. So my question is, what is the text of the phrase in parentheses? After the word boy. Oh, was zwei Menschen seien nicht imstand, herumzunehmen. עד פה. את יכולה לתרגם? I don't know, where two people, seine nicht. Which the boy, which two people, seine nicht in stand, are not able to embrace. To embrace or to take hold of one another. Okay, now my question is, Vera, שאלה שלי היא, מה שני אנשים לא מסוגלים לחבק? It's say alone. כן, למה? לא מסוגלים לחבק שני אנשים. הם היו כל כך גדולים. רחבים. רחבים. כל כך רחבים, כן? כן.
ששני אנשים שנותנים יד אחד לשני, ומנסים לחבק מסביב את הגזע, the trunk של העץ, are not able to embrace, because they are so wide. Okay? Was meint Instand? Seine nicht Instand. Seine nicht Instand. They are not in the condition to embrace. Stand comes from stehen, to לעמוד. Zwei Menschen seien nicht in Stand. They are not able nicht in a position. Be able to embrace. מה? אני אומר, nicht in a position. Not in a position, because if they stand each near the other and try to make a circle with their hands around the tree is too big and they will not be able to embrace. Seine nicht in Stand, they are not, as Shlomo says, in the condition in a position to embrace it, because the tree is so wide. בסדר? Yeah. שלמה, בהמשך. הסאטיר of... רגע, מה המילה האחרונה שבפרנתסיס? Stand ארום צונמן. ארום צונמן נקודה. עד שם. לא, זה פסיק. זה פסיק בתוך ההסגר. ואז, כן, ואז. הסאטיר of צינגפיס. ציגנפיס. הסאטיר אויף ציגנפיס. כן? תמשיך. Und guckt euch Waldmoid, welche glost sich ihm. גלוסט sich ihm. לא הבנתי אף מילה. סאטיר זה... אני לא רגע אחד. אז אותם סקוורלס, אותם סנאים, עם הזנב האדום, dem roten Eck, was gefinnen sich auf dem Bäum. Wenn sie gucken von dem Bäum, sehen euch wie ein Satir. Was ist ein Satir? סאטיר זה דמות אגדית. נכון. שהוא מין שטן כזה. אז הם נראים כמו דמות אגדית אויף ציגנפיס. מה זה ציגנפיס? רגליים של גדי. רגליים של איך אומרים גדי? ציג. הגוט. כן. רגליים של גוט, כאילו סאטיר, הדמות המיתולוגית הזאת עומדת על רגליים של גוט. תמשיך. של תאיש. נכון. Und guckt euch Waldmoid. Und guckt euch, gucken. הפועל אויס קוקן לא מוכר לכם. מי יכול להגיד מה זה אויס קוקן? אויס קוקן זה להתבונן או... לא, נחמה? It's to look, but it's also to desire or to long for, maybe. אויס קוקן זה לצפות לראות, ככה הייתי מתרגם. כמו סאטיר על רגליים של תאיש, was guckt euch שמצפה לראות, תמשיך שלמה. על הוולדמויד, נערת יער. רגע, מצפה לראות,
בין העצים, נערת מצפה לראות נערה של יער, שגם נערת היא, יער, זה מה שאמרתי. נערת יער, גם היא דמות אגדית. הלאה. ולכי גלוסט זיך לא עם. כתוב גלוסט. גלוסט. ו' ביידיש זה גלוסט. גלוסט זוך עם. כן. שהוא חושק. אז גלוסט זיך חושק. כמו שאתם רואים, הזוי וירזט, חנה בלנקשטיין, is a very sophisticated writer. והמשפט הבא. We can't hear you, Vera. אנחנו מבקשים מוורה לקרוא unmute. כן. הנערך. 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 הנערך 20 Menschen seinen gesehen herum dem Tisch zwischen sie ein paar ältere Chaverim, ein paar ältere Chaverim, was wohnt dort, das wohnt dort in Stadt. כן. נחמה, תקראי עוד פעם שנייה את המשפט. Anere 20 Menschen seien gesessen herum dem Tisch, zwischen sie ein paar ältere Chaverim, was wohnen da in Stadt. תנסי לתרגם ורה. בערך 20 בני אדם ישבו סביב השולחן, כן. וביניהם היו כמה אנשים מבוגרים יותר. אנשים מבוגרים אשר גרו פה בעיר. אשר גרים בעיר. אנחנו נמצאים מחוץ לווילנה, wir befinden sich in the outskirts of Vilna, nicht in der Stadt, und auf der Grüner Lonke ועל הגבעה הירוקה, לאורך השולחן, יושבים 20 אנשים, וביניהם זוג או כמה אנשים מבוגרים יותר. עכשיו אני שואל שאלה. מי שיכול לענות יגיד. למה חנה בלנקשטיין פרווס עוד חנה בלנקשטיין בדרפט מחנה דיפרנץ zwischen ein paar ältere Menschen und alle andere, was wir verstehen, als sie seinen Gewinn junge Menschen. למה בלנקשטיין חייבת להזכיר, פרווס רוצה גדפת, der Monen הזה ענדו הפור ältere Menschen. נחמה? Ich weiß nicht. Ich habe nicht. weiß nicht, זאת תשובה. No, okay. רצית להגיד למה? No, I didn't really notice a poor ältere Chaverim. I didn't, when I read the story in English and then in Yiddish, you know, okay. I didn't notice that. בסדר, שלמה, מה התשובה שלך? אין לי מושג. ורה, מה התשובה שלך? לדעתי שאנשים יותר מבוגרים, אלה שלא גרו בווילנה,
לא, דווקא אלה כן גרו בווילנה. לא? כתוב, האלתר מנשן ווס ווינן אשתות, שגרים בווילנה. אני חושבת שזה היה בחוץ לשתות, בחוץ לעיר. כן, אבל במשפט כתוב... בפרווה? אולי אלה שגרו בפרווה יותר מבוגרים? לא, את לא יכולה לתרגם מה שלא כתוב. אם אני הבנתי, כתוב שהפועל אלתר מנשן ווס, איך כתוב? ווס ווינן אשתות או ווס ווינן איש אשתות? ווינן אשתות. שגרים בעיר, זאת אומרת שגרים בווילנה. כן, אז הם שונים לגמרי מצעירים שבאו לשם עם נשים. יפה. זאת אומרת, בחבורה in der Gruppe von die 20 Menschen sind da zwei Sorten Menschen, שני סוגים של אנשים. אפור אלתרה, מתוך ה-20 אפור אלתרה, כמה מבוגרים שגרים בעיר, וכל היתר, איזה 18 או בערך, שהם צעירים הרבה יותר, ויוצאים לטיולים, ומתנהגים כמו החברה הווילנאית. Aber sie seien besonder, die zwei, ältere Menschen, wo steht das, sie seien besonder? כתוב zwischen sie. No, sie sitzen zusammen, aber sie seien nicht in der Kehila Gegend mit der Gruppe. In der Gruppe mit den jungen Leuten, ja? Aber wo steht, Moment, Nechama, wo steht, dass sie seien besonder? No, nicht besonder, aber sie sitzen herum dem Tisch. Es ist ein Tisch für alle, like a picnic table, oder, right? Zot efsharut, Nechama, maybe you are right, but from the text, we cannot know if they are part of the group or they are sitting with a group. We'll see perhaps in continuation. אז נחמה תקראי המשפט הבא. A hübsch bissel Fläscher seinen schon gestanden, ausgeledigt auf ein Groß. תרגום. A few flasks, I guess. A hübsch bissel Gläser. No, Fläscher. A hübsch of Yiddish means several or a few? A serious quantity of bottles. Hübsch meint nicht wenig. Nicht wenig Fläscher ausgeledigte, okay? Empty. So a lot. Quite a sum or a lot. Quite a sum, yes. Okay. Quite a sum are staying on the grass. I think I'm confused because I'm seeing the word bissel. So bissel is few, right? Or no, but yeah. But the term, the idiomatic term is hübsch bissel. Bissel doesn't go without hübsch. Bissel is quantity, not lo me'ad, not few. Okay? Oh, okay. I'll tell you, in Yiddish we have a saying, Fun a bissel, a bissel wird a fulle Schissel. From a little amount and another little amount. Yeah.
we have a full bowl. תבוא מהדלת הראשית. So ביסל can be מעט, אבל ביסל can be... מה אתה אומר? למי אתה מדבר שלמה? לא, מפתח במגירה ואני בשיעור. Okay, I'm just going to mute. אולי נעשה מיוט, כי אנחנו מתבלבלים. Okay. אז ביידיש ביסל means quantity וגם מעט. כאן, היפש ביסל, כן? means quite a lot. Okay. אוקיי. מי קורא עכשיו? מי ממשיך? נחמה, עוד משפט. Okay. Seinen schon gestanden, ausgeledigt auf den Groß. כן, זה כבר אמרנו. Yeah, but I didn't translate it. Okay, translate it. We're already, I don't know, gestanden. Standing empty. We're already standing empty. On the grass. Yes. Der Eulam is given zerhitzt von a poor gläslich Wein. תראו. Der Eulam, the people, the group, the gang, the people there were zerhitzt. We're hot. We're hot because they drank wine. Okay? They were enthusiastic. They were very active. Zerhitzt. Okay. Because they drank wine. From a few glasses of wine. Beräuscht von Freude. Beräuscht von Freude. The Yiddish of Hannah Blankstein is such a good and exact Yiddish that I cannot agree that she learned Yiddish only when she was 60. She knew, it seems, Yiddish from her childhood. And as a writer, she knew how to operate the language of Yiddish she knew in the best exact qualified way. כן. למה אני אומר את זה? בגלל המילים האחרונות שעכשיו צריך לתרגם. תחזרי עוד פעם על המילים האלה. Beräuscht von Freude. Beräuscht von Freude. Die Gruppe ist given beräuscht von Freude. תנסי לתרגם את זה. Like when you make a hoopla, like you're loud or something from joy or Roish, right. Roish in Yiddish means noise. But Freude here, Sein beräuscht, to be full of noise or moved or very enthusiastic. Like at Purim. Like at Purim. Right. Von Freude. They were completely immersed in joy. But does it really mean Freude, joy, or does it mean joy being together and also drinking the wine? No, like, Freude is joy. Any kind of joy. Okay. Was die schwere Chadoshim seien schon vorbei und noch mehr von der kristollener Luft und dem starken Reach von Erd und Jodles. Okay. Die Gruppe ist gewesen beräuscht von Freude. The group was immersed in joy, and now Blankstein explains why. It was not only because they drank wine, but עכשיו תתרגמי.
was die schwere Chadoshim, that the difficult months, Yes. Seinen schon vorbei, had already passed, maybe, or? Yes, passed, went away, because I don't remember if it was in Ba'aviv, Atiul. Maybe it was spring. I don't know. Maybe yes. Spring, yeah. So went away the hard months, and we know that in Vilna and there the Hachoref is a difficult part of time, Ken. Und noch mehr, and even more. They were even more joyous because, Ken, von der Kristall in der Luft, from the crystal air. From the crystal air. Crystal air means that the air was cold and very מאוד נעים and very pleasant. Go. Und dem starken Reach and the strong, I don't know, the strong scent. Odor. Odor. Okay. Odor, yes, or smell. Von air, from the earth. From the earth, yeah. Und yodles and the fir, FIR, those trees. That, trees, כן. That Vera described, right? כן, ועצי איך אמרת שלמה? עצי שלמה? Shlomo's not sitting in front of the computer. I think he had to go away for a minute. He went away. Yeah. So, אותם עצים שמשתמשים בקריסמס, כן? עצי אשוח. Okay. No, Daniel wanted to say something. What, Daniel? יודלס, מה זה? עצי אשוח. ממשיכים. סליחה, המשפט הבא. Okay. Sie ist gesessen beim Ecktisch und hat sich gequickt mit verfrorenem this I don't know. Punch. Punch is punch. Punch. נכון. Punch. Okay. She sat at the end of the table beim Ecktisch und hat sich gequickt mit verfrorenem Punch. And sich gequickt. She take pleasure. Okay. Oh, okay. It sounds like a noise that an animal makes. Quicken. No. Okay. Takes pleasure. Okay. Lehenot. Okay. To get pleasure with the punch she drank. With the frozen punch, right? With the frozen punch. Now suddenly the story ceases to describe a group, and Blankstein begins to speak about one figure alone. She. Who is she? We don't know, because this is the first time Blankstein is speaking about one single woman. תמשיכי המשפט הבא. המלך mit der kleinen Löffel genascht die kalte, süße Masse und mit vermachten Augen eingeatmet dem starken Geruch von Rom. Rom. Okay. Now Blankstein continues to describe this lady, and she says, Tirgum. Pamelach slowly, mit der kleiner Löffel, with the small spoon. Right.
Genash die kalte süße Masse. Okay, here we have Genash. She took pleasure. She took pleasure while eating the cold, sweet. What's of that? A liquid masa is of the punch. No, it's hamasa, the frozen punch. Like the juice. She was not drinking the punch, but because it was frozen, she ate it with a small spoon. Mm-hmm. Masa means מס, זאת אומרת, זה כמו גלידה, כן? Like ice cream. כן, משפט הבא. Und mit vermachte Augen and with closed eyes, eingeatmet, she breathed in, I guess, dem starken Geruch von Rom. She breathed in. Rom is written Reish Aleph Kamatz Mem. Rom. Rom is a Vav. No, Aleph. I think it means rum. You know, wine and rum. Yeah. Okay. So she breathed in the Geruch, the starken, the heavy odor, heavy odor, or the scent or whatever of the rum of rum. Okay. Shlomo Chazar. Yeah, Shlomo, can you put your can you unmute? Yeah. Shlomo, המשפט הבא. רק רגע. מישהו פה, אוקיי. אבל מה זה רם? אני עדיין לא הבנתי. רום זה המשקה, רום. זה המשקה רום. כן, על זה מדברים כל הזמן. כן, אבל כשאומרים למשל האלמנה והאחים רם, כותבים את זה ככה, אז מה זה רום? האלמנה והאחים רום, אבל מי שהוציא את התלמוד, אין לו שום מקום כאן בסיפור. הלאה. Der Scheiner Max hat sich aufgehoben von Ort Leben sein grob dem Private Dozent und ein mitgemessene Tritt zu ihr zugegangen. כן. Der Scheiner Max. רגע. Suddenly, we have here particular persons. And this person, the second, which is even named with a name. סטנשה, שלמה. רגע, נחמה, מה את אומרת? I want to say, their nomen is in Genzele Fisalach. There, and then Genzele, Sheiner Max. שיינר מקס זה לא שם, זה כינוי. כינוי, איך אומרים כינוי? Like, it's what they called them, like yeah. Like a pet name. Right. A nickname. A nickname, yeah. Exactly. So the beautiful Max, תמשיך שלמה. Max היפה, hat sich aufgehoben von Ort. hat sich aufgehoben von Ort. תרגום. הוא התחיל... לא, aufgehoben, הוא קם. הוא נעמד von Ort, ממקום מושבו, מהמקום. Leben sein
Leben sein Krov. Leben sein קורב. ליד קרוב המשפחה שלו. זה קרוב משפחה. קורב, זה קרוב משפחה, כן. פריבט דוצנט. פריבט דוצנט. דוצנט זה תואר אקדמי כלשהו. כן, הקרוב שלו היה פריבט דוצנט, מרצה, כן. Und ist musste Tritt zu ihr. Zugegangen. Zu ihr. Gegangen. Und והיה לו משהו מדיד, משהו שהיה לפי... מתגמוסטנה טריט ועם צעדים מדודים. טריט זה צעדים. צעדים מדודים. צוגגנגן, הוא ניגש. ניגש אליה, כן. כן. עוד משפט ביידיש שלמה. הייסר טוג. לא הייסר, אלא הייסר טוג. הוא עכשיו מדבר אליה, כן. הייסר טוג, הוטר פיירלך ארנסט גזוקט. תראו. יום חם הוא אמר לה בחגיגיות. בחמימות. חגיגיות. פיירלך. פיירלך זה בחגיגיות. פייר זה אש, אבל פיירלך זה חגיגי. אמר בחגיגיות. גברת אויף אן אנטוור. גברת אויף אן אנטוור, והוא המתין לתשובה. נכון. Der Schöner Max behandelt feierlich ernst auf der Welt und mehr von als sich allein. לא הבנתי את המשפט, נחמה תקראי פעם שנייה, der Schöner Max. Der Schöner Max behandelt feierlich ernst als auf der Welt und mehr von als sich allein. תרגום, תנסי לתרגם. Me or נחמה, der Schöner Max. Okay, the beautiful Max behandelt he מטפל. he deals with everything like seriously or formally, like seriously can, but in a formal way, like yeah. איך זה ביידיש? Feierlich ernst. Feierlich ernst. Deals earnestly and ובחגיגיות, and איך היינו אומרים חגיגיות באנגלית? Solemn. It's solemn. Yeah. He deals earnestly and solemn and with solemnity, can or משהו כזה. Like if somebody is solemn, they're not smiling, they're not happy. Right. Yeah? Like I understand. Okay. Also, he deals with everything after Welt in the world. Und mehr von als sich, and even more so, and even more so from about himself. About himself, yeah. So he thinks a lot of himself, right? He's what? He thinks a lot of himself. He's right. He thinks he's it, right? It seems like that. טוב, עכשיו נדמה לי את צריכה ללכת לקורס השני. No, nicht heim, because ich bin auf Hafsache bis Pesach. Okay. Ist der Film 4 Minuten
zu sehen. Nemes? חסר 4 דקות ל7? 5 minutes, yeah. 5 minutes. So, האם יש מילים עד כאן שלא הבנתם, או קומנטר, או שאלות? דניאל? המילים הן כל כך קשות שאני בטוח שאם הייתי מכניס את זה לבית כנסת ב100 שערים, אף אחד לא היה מבין. ודאי שלא. ודאי שלא. אבל אנחנו מתרגמים קטע, ביטוי, ואז אפשר לבנות תמונה קוהרנטית. דניאל, יש מילים שאתה לא מבין עד כאן? יש כמה מילים שאני הבנתי, זה יותר מדויק. פרופסור, סליחה, אני מוכרח לצאת. אוקיי, אז רגע אחד, אני מודיע שוב לכולכם, בפסח אנחנו לא נפגשים, וחוזרים ב13 באפריל, יום חמישי. בסדר. בסדר? להתראות שלמה, חג שמח. חג שמח שלמה, פרייליך פסח. חג שמח. דניאל. חג שמח לכולכם. Can I stop recording now? שלום לכולם, בפסח כשר. תודה רבה. הכושר לפסח. ונגזונטן פסח. נכון. לפני שאת סוגרת, דניאל, יש מילים שאתה רוצה לדעת את הפירוש שלהם? לא במיוחד, אבל בדקתי עוד פעם את המילה לנגר. זה נכון ש... לנגר זה ארוך, שולחן ארוך. לא, לנגר. זה מהצרפתית העתיקה. אבל בצרפת... לא, אבל באיזה משפט? מילה באוויר לא אומרת כלום. מהו ההקשר? לא זוכר עכשיו, אבל זה... לא, אם אין לך הקשר, אז אי אפשר להבין את המילה. אפשר דילונקה. לא, אפשר זה לא ניחוש. אנחנו עובדים על טקסט כתוב ומודפס. צריך להיות תמיד בקשר עם הטקסט המודפס. לא, אני רק מדבר על המילה לנגר. לא, אין מילה באוויר. כל מילה יש לה מקום בתוך משפט, והמשמעות יכולה להשתנות ממשפט למשפט. כן, אבל נעמי אמרה שזה מהצרפתית, בדקתי זה מהצרפתית. אנחנו לא יודעים, כי אתה לא אומר לנו את המשפט. אי אפשר לדבר על מילה באוויר. אין לי מול העיניים, אני לא יודע. לא הבנתי מה? אין לי את זה מול העיניים שלי, אז לא זוכר המשפט, בסדר. רק עם הקשר, אחרת אין טעם להסביר מילים. טוב. אוקיי. אז שיהיה לכם חג שמח, חוזרים להיפגש ב13 באפריל, יום חמישי. Is that after my Pesach? Is my Pesach finished? What is your Pesach? Ich habe 2 Tage Yontiv. Die letzte 2 Tage, als אפשר ich habe noch ein Tag, ja? אין לך קלנדר לדעת מתי נגמר הפסח שלך? 1 minute. כן. תנסי לבדוק. איזה יום זה? 13, זה... יום חמישי. זה ישרוחק אצלנו. מה את אומרת, ורה? אז זה חג אצלם, כנראה. כנראה. החול זה חג. Mein Pesach endigt sich Donnerstag, dem 20. April in Abend. Das heißt, dem 20. April könnt ihr schon kommen. Nein, das ist ein Jontef, weil was für ein Tag ist der 20. April? איזה יום זה בשבוע?
Thursday, Donnerstag. Und wir seien 7 schon früher. Wir seien 7 schon früher. Das heißt, dass wir kennen Donnerstag, den 20. Ihr kennt, aber das ist für in Gottes. Nee. Gut, eben so, lassen wir sich treffen, Sie haben noch nicht schlimm. Lassen wir sich treffen, wenn ist Montag nach dem 20. 24. Ja. Wenn wir sich über so treffen, den 24. April. Und ich will schreiben, alle Menschen, die wir sollen alle gedenken. בסדר? ניפגש ב-24 יום שני באפריל. Okay, I can send everybody an email. Okay, thank you very much. Okay. Euch kein Sibir und euch Amy in Toronto, in Massachusetts. יש לך נחמה, האימייל של אימי? Ich will fragen bei Viren. Okay, ja. Okay. אז שיהיה לכם חג שמח. חג שמח. ונתראה ב-24 יום שני באפריל. אוקיי, תודה רבה וחג שמח לכולכם. חג שמח. 24? 24 באפריל. צריך להגיד לשלמה עכשיו. מה? עכשיו שלמה חושב שזה 13. לא, נחמה תכתוב לו, שזה לא ב-13 אלא ב-24. טוב. להתראות. אוקיי, ביי. להתראות, כל טוב. Okay. Yoav, נחama, you have to say the Shlomo, the date. Yeah, I'll send everybody an email, including Shlomo. Okay. Ashen Dank. Bye-bye. חג שמח. Chag Sameach. Bye-bye.